אולם הפעם אני רוצה להשיב לשאלה שנשאלתי לגבי נושא של בן אדם שמחפש את האמת והאמת גורמת לו להרגיש רע. מה זאת אומרת? האמת הופכת אותו להיות לא מאושר. והשאלה היא זה מה עושים? אני אסביר את העניין. העניין הוא די פשוט. כפי שהסברתי, מי שרוצה להיות מאושר באמת צריך לחפש את האמת עד הסוף. וכמובן שזאת הנחת עבודה, כי יכול להיות שמי שיחפש את האמת עד הסוף ירגיש רע. אבל לצורך העניין, אמרתי שמי שיחפש את האמת עד הסוף ויבין באמת את כל המציאות, את הכל, את הכל, את הכל, שהדבר הזה כמובן הוא אפשרי, למרות שזה נדמה שזה לא אפשרי, הדבר הזה הוא אפשרי. וגם אם הוא לא אפשרי, האדם צריך להיות בטוח שהדבר הזה לא אפשרי, ולא רק להאמין שהוא לא אפשרי. ובכל מקרה, מי שיגלה את האמת עד הסוף, ירגיש טוב באמת. ומה שקורה בפועל זה שכאשר האדם מתחיל לחפש את האמת, הרבה פעמים הוא מתחיל להיות לא מאושר. למה הוא מתחיל להיות לא מאושר? כי הוא מתחיל לראות את הדברים הרעים שיש בחיים שלו. כי האדם משלה את עצמו ומשקר את עצמו בהרבה מאוד דברים. ואחד השקרים או שאדם משקר את עצמו זה לגבי האושר. הרבה פעמים בן אדם אומר, אני מאושר, אני טוב לי, החיים שלי טובים, הלוואי שהמצב יימשך ככה. וכל בן אדם ובן אדם יכול לעשות רשימה של הדברים שנראה לו שטובים בחיים שלו. וברגע שהאדם מתחיל לחפש את האמת, בלי שום אינטרסים אישיים, בלי להיות במצב של אני מעדיף ככה או מעדיף ככה, מה זאת אומרת? כי הרבה פעמים בן אדם מחפש את האמת אבל הוא משוחד. הוא אומר, אני רוצה לדעת את האמת בתנאי שהאמת תהיה בצורה כזו או אחרת. בתנאי שהאמת יגרום לי להרגיש טוב, אבל בן אדם מפחד לחפש את האמת אם האמת הזאת יגרום לו להרגיש רע. אבל מי שרוצה למצוא את האמת, חייב לחפש את האמת גם אם האמת הזאת יגרום לך להרגיש רע. כי אין מה לעשות, אמת זה אמת, אתה לא יכול לשנות את האמת בגלל מה שזה יגרום לך להרגיש. וברגע שבן אדם מחפש את האמת בלי לפחד ממה שהאמת יגרום לו להרגיש, הרבה פעמים הוא מגיע למצב שבו האמת גורמת לו להרגיש רע. איך זה בא לידי ביטוי? בכך שהרבה דברים שנדמה לו שהם טובים, הוא בכלל מגלה שהם רעים. לדוגמה, בן אדם נגיד אומר, אוקיי, מה טוב לי בחיים? שאני בריא. עכשיו, לכאורה זה דבר טוב. אבל אם בן אדם מחפש את האמת האמיתית, האם הדבר הזה טוב או רע, הוא מגלה שהדבר הזה שאתה בריא זה לא יותר טוב מאשר רע. למה? מכמה סיבות. קודם כל, כי לכל דבר בעולם יש חיסרון ויתרון. אפילו להיות בריא ולחיות גם לזה יש חיסרון. לכל דבר בעולם יש חיסרון, כי עיקרון. לא משנה בכלל מה. כל דבר בעולם יש לו חיסרון. אם אתה תחפש את האמת עד הסוף, אם אדם מחפש את האמת, הוא יראה, לא צריך עד הסוף, כי בסוף אתה תבין שהכל טוב. אבל אם אדם מתחיל לחפש את האמת, הוא מתחיל לראות את החסרונות שיש בכל דבר. בכל דבר טוב הוא מתחיל למצוא חסרונות. וגם בלחיות ולהיות בריא וזה, בכל דבר יש חיסרון. אז דבר ראשון, אדם מתחיל לראות את החסרונות שיש בכל דבר, והדבר הזה גורם לו להרגיש רע, זה דבר ראשון. דבר שני, האדם קולט שזה שטוב לו מכך שהוא בריא, זה עצמו. אז זאת אומרת, נניח שלהיות בריא זה לא רע, אבל להרגיש טוב בגלל שאתה בריא זה רע. לא רק שזה רע, זה רע ומר. זאת אומרת, אם האדם, בן אדם צריך לשאול את עצמו, למה אני מרגיש טוב? מה הדברים הטובים שקרו לי היום? כמו שהחכמולוגים אומרים, תשאל את עצמך, מה הדברים הטובים שקרו לך היום? מה טוב בחיים שלך? מה חצי הכוס המלאה? תעשה רשימה. כל אחד ואחד מהדברים הטובים שיש לך בחיים, זה הסיבה שבגללה אתה סובל. כי האושר שלך תלוי בדברים הטובים שיש לך בחיים, וזה לא משנה מה. זה יכול להיות בריאות, זה יכול להיות עצם זה שאתה חי, זה יכול להיות ילדים, זה יכול להיות כסף, זה יכול להיות הצלחה, זה יכול להיות קריירה, זה לא משנה. כל דבר טוב שיש לאדם בחיים, ושהאדם מרגיש טוב מכך שיש לו את הדבר הזה בחיים, הדבר הזה גורם לאדם להרגיש רע, כי הדבר הזה גורם לאדם להגביל את הטוב שלו, כי במקום שהוא ירגיש טוב תמיד, הוא מרגיש טוב רק עם משהו מסוים. כי אם באמת לא היה משנה לאדם שום דבר, אז ממילא, איך אתה יכול להרגיש יותר טוב כאשר ככה ולא אחרת? איך זה יכול להיות? זאת אומרת, אם שואלים אותך למה טוב לך, ואת אומר כי, ואתה מביא איזה סיבה, לא משנה מה הסיבה, 100 סיבות, 1000 סיבות, לא משנה מה הסיבות, זה אומר שאתה מרגיש רק, אתה לא באמת מרגיש טוב, כי אתה מרגיש טוב רק אם. אתה מרגיש טוב בגלל שאתה לא מרגיש טוב מתוכך, זה לא שבאמת טוב לך בלי סיבה, זה לא שאתה מאושר ורגוע והכל טוב לך והכל נחמד והכל יפה ואתה לא מפחד משום דבר ואתה לא, ושיקרה דבר רע. כי אם האושר של האדם תלוי בסיבות, זה בעצם הסיבה שבגלל יש לו פחד. כי כל סיבה שגורמת לך להרגיש טוב, זאת הסיבה שבגלל אתה מרגיש רע. למה מרגיש רע? כי אתה מפחד בתוכך לאבד את אותו טוב. מה לעשות? ככה זה עובד. ברגע שיש לך רצון שמתמלא ואתה מרגיש ממנו טוב, אוטומטית אתה מפחד להרגיש רע. אלא אם כן הכל טוב בעיניך באותו מידה, שאז זה כבר לא משנה, אתה לא יכול להרגיש רע, לא יכול להרגיש יותר טוב וגם לא יכול להרגיש רע.
בכל מקרה, כאשר אדם מתבונן על הדבר הזה ומחפש את האמת, רק את האמת, הוא פתאום מגיע למצב שהרבה דברים שנדמה לו כטובים, בכלל מתברר לו שהם רעים, שהדברים הטובים ביותר בחיים שלו הם רעים. ועוד פעם יש פה שתי פרספקטיבות. פרספקטיבה אחת זה שכל דבר שיש בעולם הוא גם טוב וגם רע, ולכן אי אפשר להיות שמח בשום דבר בשלמות, כי כל דבר יש בו גם דבר רע. והפרספקטיבה השנייה היא שאם אתה תלוי במשהו רגשית, בזה יש רע. זה רע, זה להיות תלוי במשהו רגשית, זה רע מוחלט. ובעצם השאלה היא, זה מה עושים? והתשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. קודם כל, אדם צריך לחפש את האמת עד הסוף. ואדם צריך לדעת שהסיבה שכאשר הוא מתחיל להסתכל על עצמו בעין אמיתית, הוא מתחיל להרגיש רע, היא משום שבאמת מצד האמת הוא מרגיש רע. כי באמת מצד האמת, כל מה שיש בעולם, איך שאמרנו, יש בו חיסרון, ועצם זה שטוב לך בגלל משהו, גם בחלק של היתרון של הדבר, עצם זה שטוב לך בגלל היתרון, חצי הכוס המלאה היא רע. למה חצי הכוס המלאה זה רע? כי אתה תלוי רגשית בחצי כוס מלאה, אתה עדיין תלוי במשהו. וגם זה רע, כי להיות תלוי רגשית במשהו, זה עצמו רע, כי זה תחושה של להיות כבול, להיות עזוק, לא תחושה של חופש. אם בן אדם מסתכל רק על חצי הכוס המלאה, הוא מלל. למה להסתכל על חצי הכוס המלאה זה סבל? כי במקום שתהיה חופשי להסתכל לכל צד שבא לך ושיהיה לך טוב, במקום שתוכל לחשוב שלילי ולהיות שמח, במקום שתוכל להיות פסימי ולהיות שמח, במקום שתוכל להיות עצוב ולהכיל את זה רגשית, במקום שתוכל לכעוס וליהנות מזה שאתה כועס, במקום שתוכל לסבול וליהנות מזה שאתה סובל, במקום זה אתה אומלל, אתה חייב רק להיות שמח, אתה חייב רק לחשוב חיובי, רק להסתכל על חצי הכוס המלאה, רק לחשוב שזה טוב. אתה מוגבל, אתה לא יכול ליהנות מזה שזה רע, אתה חייב שזה יהיה טוב כדי ליהנות. וזה מסכנות. ולכן מצד האמת, מי שיסתכל על האמת יראה שזה רע, כי כל מה שנדמה לו כטוב זה בכלל רע. ואף על פי כן, מי שיחפש את האמת עד הסוף, בסוף הוא יגיע לאותו עושר פנימי, כי הנושא הוא די פשוט. לאדם יש אזיקים על הידיים. האזיקים זה הדברים הטובים שיש לאדם בחיים. כל הרצונות של האדם, כל דבר שאדם רוצה אותו, זה בעצם סוג של אזיק, סוג של כבלים שיש לאדם על הידיים, שהוא לא יכול, מבחינה רגשית, הוא נכה רגשית. בן אדם שיש לו רצונות, הוא נכה רגשית. הוא נכה, יש לו נכות. למה? כי כל רצון ורצון גורם לאדם שהוא יהיה לו פחות טוב, משהו מסוים, הוא מגביל. מה זה נכה? נכה זה אדם מוגבל. ברגע שיש לאדם רצון, שהוא אומר, אני רוצה להיות בריא, אז הוא נכה רגשית. למה הוא נכה רגשית? כי הוא מגביל את הטוב שלו למצב מסוים, ולא לכל המצבים. הוא אדם מוגבל, מוגבל מבחינה רגשית, הוא מוגבל להרגיש טוב דווקא בצורה מסוימת. וברגע שהאדם מסתכל על האמת, הוא רואה שהוא באמת נכה רגשית, וכל הדברים הטובים שנדמה לו שיש לו בחיים, בכלל יש, גם יש בהם חסרונות, וגם בכלל להיות תלוי בהם, זה דבר מאוד רע. אבל מי שיחפש את האמת עד הסוף, עד הקצה האחרון, וישאל את עצמו מה האמת? למה הדבר הזה טוב? למה הדבר הזה רע? מי החליט שהדבר הזה טוב? מי החליט שהדבר הזה רע? מה האמת? מה קורה כאן? למה אני רוצה את הדבר הזה? למה אני לא רוצה את הדבר הזה? מי שיחקור עד הסוף, בסוף הוא יגלה שהכל אחד. וכאשר הכל אחד, אז אתה משוחרר, אז אתה אדם חופשי אמיתי, כי אז אתה לא תלוי בטוב וברע החיצוני, אלא טוב לך תמיד מבפנים. כי שם הכל אחד, זאת אומרת, גם האני והלא אני, הרוצה והלא רוצה, הטוב והרע, האהבה והשנאה, לא משנה, סך כל הרגשות, סך כל הדברים שישנם הם אחד. ואז מי שמחפש את האמת עד הסוף, הוא חווה את האחדות האמיתית שבו הכל טוב. ונסכם, כשאדם מתחיל לחפש את האמת, הוא פתאום מתחיל להרגיש רע. למה? כי יש הרבה חסרונות בעולם, ואדם פשוט מסתכל לאמת בעיניים ורואה את החסרונות. אבל אם תחפש את האמת עד הסוף, אתה בסוף תראה את השלמות המוחלטת שיש בכל דבר, ואתה תראה את הטוב שיש בחצי הכוס הריקה, ואתה תראה את הטוב שיש בחשיבה שלילית, ואתה תראה את הטוב שיש בחוסר ביטחון עצמי, ואת הטוב שיש בחוסר אמונה עצמית, ואת הטוב שיש בחוסר שמחה, ואת הטוב שיש בלכעוס, ואת הטוב שיש בכל הדברים הרעים יש בהם טוב. טוב מוחלט שהוא יותר טוב מהדבר הטוב ביותר בעולם. למה? כי הוא לפני הנפרדות של הטוב והרע, לכן הוא יותר טוב מכל דבר אחר. ואז האדם שהולך עם אמת עד הסוף, חי חיים טובים באמת, ושיהיה לכולם יום טוב אמיתי שאינו תלוי בדבר. תודה.